אבל אם אתה חווה את זה, אני רוצה לחוות את זה למה אני רוצה לשנות את המצב שלי? לא יודע, אין לי מושג. לא יודע, אתה יודע למה? לא. גם אני לא יודע, ראית זה פשוט, אנחנו אותו דבר מסכימים. עכשיו בוא נתקדם. יש מצב נתון. המצב הוא שאתה רוצה משהו מסוים. חלתי על קיצור. איפה שאני לא יודע, אין לי מסתור, כי אני רוצה משהו אחר. תקשיב. יפה, הנה הבנת. עכשיו אני מסביר לך עוד מילות. אני נותן לך עוד אופציה נוספת שלא, אם אתה חושב עליה לבד. מצד אחד, אכלת אותה. אתה קיים, יש לך משהו שאומר לך, תשנה. לא משנה מה יסדרו לך את החדר, אתה תגיד, אתה יודע, נראה לי בוא נזיז משהו. זה לא משנה איך נסדר את העולם, אתה תגיד, בוא נעשה קצת שונה, כאילו בוא נשנה טיפה, ואם נשנה, לא יודע, בוא נשנה הפוך. מה יש לך נשנה הפוך? לפני רגע זה היה ככה, לא, בוא נשנה עוד פעם. אבל אתה יודע שזה כבר אותו דבר, למה לא בוא נשנה עוד פעם? אני יכול כאילו... זה באג במערכת. אני יכול כאילו להגיד כאילו כמו, שמנו בכלב. כלב איפשהו. לעזוב אותי בכלב, אבל יש אופציה, תקשיב, וגם הכלב לא טוב, לא כל המחפש משהו. כן. לא, אבל יש אופציה אחרת, אתה יכול להגיד, תראה, מתאים לי שזה המשחק. זה המשחק. תמיד אני אשיג משהו, וכל יותר יגידו לי תשיג אחד חדש. זה המשחק של החיים, זה משחק החיים, שאתה תרדוף, תשיג, יקחו לך ותרדוף עוד פעם. כי אחרת לא יהיה משחק. כי אם אתה לא תרדוף, לא יהיה משחק. אם תרדוף את השיג משהו. יש בני אדם שכאילו שעבוד אתכם. מה? בוא תדבר עליך. וגם כולם, רוב האנשים יש להם רושם של השכן יותר קל. זה גם חלק, זה חלק מה... אתה יודע שהיום... חלק מה... היום עובד את הדוח המשר היה להנרי השמיני לפני 200 שנה. די לו טלפון, די לו חולים. אבל ההשוואה של זה לא יצא להנרי השני, לא עולה מישהו שישראל לא עולה. זה ביחס למה שהוא רוצה. זה ההשוואה שלי פה. ביחס לרצון. זה ביחס למה שאתה רוצה באותו רגע. יכול להיות שאתה רוצה לחיות כמו בעוד 300 שנה, ויכול להיות שמישהו אחר מספיק לו מה שחלו לפני 300 שנה, זה לא משנה. תקשיב. עוד פעם, יש מצב נתון. המצב הנתון הוא שהחיים קשים. אתה גם רוצה רצונות וגם אתה מתעייף בדרך להשיג אותם. זה המצב. אני מסביר לך, אתה קוללת או בורחת, מה שאתה רוצה, תבחר אחד מהשניים שלא באמת משנה, בכך שתהיה קיים ושתמיד תרגיש שיהיה חסר לך משהו, ואז מכך מתפתח כל המשחק של הטוב והרע. זה עובדה קיימת, זה קיים. איך קיים? לא יודע. קיים. קיים, בסדר. איכשהו קיים, איכשהו אתה קיים. זה לא משנה. התשובה היא שזה לא משנה בכלל. כרגע זה המצב, לא משנה, זה מבחינתו. מה זה לא, אולי הוא שמור לשורש, אם הוא יתקע... אם הוא באמת לא היה יודע, זה המצבה היה טוב. לא משנה, הוא חושב שהוא יודע. לא משנה, בוא נתקדם. כרגע המצב הוא שאתה רוצה רצונות. עכשיו, הבשורה הטובה והבשורה הרעה. הבשורה הטובה, שזה טוב, כי אם לא תמיד היית רוצה רצונות, לא היה חיים. תראה לך שום אחד היה נגמר לך רצונות, היית ממש הופך להיות אבן. אתה רוצה ש... אם עכשיו היה בו מישהו מאיים עליך, הוא אומר לך, אם אתה זה וזה, אני הופך אותך לאבן. היית רוצה? היית אומר, לא, לא רוצה מה, אני לא יכול לבזוז, לא יכול זה. נכון או לא נכון? נגיד שעכשיו מישהו היה מקפיא אותך, היית נגיד זה, מקפיאים אותך. אתה אומר, לא, אני רוצה לנוע, רוצה לחשוב, יפה. עכשיו, איך מניעים אותך? נותנים לך רצון. הרצון אחרי לכך שכל הזמן יהיה לך תחלופה של מחשבות, רגשות, רצונות. יש המנגנון. מעצמו, עושה שיהיה לך זה וזה וזה, הכל זה, מישהו כבר דאג לך, מי דאג? אתה לעצמך, מישהו לך, לא משנה. זה מצב נתון, זה היתרון. השאלה, אם אני... לא, זה לא הנושא, עכשיו השאלה היא איך אתה מרגיש עם זה, זה לא אכפת לי אם אתה שואלה בזה, אבל תקשיב, זה לא כרגע השאלה. עכשיו, המצב הנתון הוא ש-24 שעות בלי להתאמץ יש לך מחשבות. להתאמצת לחשוב, אמרת, בוא נחשוב על משהו. זה בא לך. גם שאתה אומר, בוא נחשוב על משהו, זה מישהו אומר לך, בוא נחשוב שבוא נחשוב על משהו. המחשבות באות מעצמם, רצונות מעצמם, הכל מתחלף מעצמו. גם אתה לא באמת מחליט מה קורה סביבך, אתה לא מחליט מה אתה עושה, זה בא, הולך, רצונות, רגשות, חושות, הכל מתחלף. בסדר? כן. הבשורה הטובה היא שאתה לא צריך להתאמץ לחיות. אתה לא צריך להתאמץ לרצות, לא צריך להתאמץ לחשוב, לא צריך להתאמץ להרגיש, לא צריך... יש לך סרט שלם ב-0% מאמץ. אתה פה אלה. הבשורה הרעה היא... לא, הכל פה לבד. הרגשות, רצונות, הכל. הבשורה הרעה היא שבכל דבר בעולם גם יש בזה בעיה. כל דבר בעולם יש בו חיסרון. כי אם אני שונא, אני לא אוהב, אני אוהב, אני לא שונא, טוב לי, לא יודע, יש לך חיסרון, יש פה גם צד לפה, גם צד לזה. עכשיו יש שתי אפשרויות. או יש כמה אפשרויות. או שאתה נהנה מהמשחק הזה, או שאתה סובל במשחק הזה, או שאתה גם נהנה וגם סובל במצב הזה.
ואם אתה מאוד נהנה מהמשחק הזה, אז טוב מאוד. ואם אתה גם סובל וגם נהנה מהמשחק הזה, אז טוב. ואם אתה רק סובל, ואם אתה מאוד סובל מהמשחק הזה, אז אתה בבעיה מאוד חמורה. אבל אם אתה ממש סובל מהמשחק הזה ואתה מוכן לוותר עליו, אני יכול להראות לך את הדרך החוצה. הדרך החוצה זה האופציה להגיד, וואלה, לא יודע כלום. אתה יודע מה זה לא יודע כלום? כשאתה רואה שולחן, אתה לא יודע מה אתה רואה. אתה מבין כאילו? אתה לא יודע כלום. איך אפשר להבין? בסדר, זה אני יכול לשמוע, אבל שלא מילה, לא יודע כלום. לא, אתה יודע למה? כי אתה עוד לא הגעת ללא רוצה את זה בכלל. המצב הוא, ויכול להיות שאין אופציה כזאת, בסדר? יודע מה? אין אופציה כזאת, אתה חייב לדעת, בסדר? אז נגזר דינך, אתה לא מבין, אני בעדך, אני לא נגזר. אני לא הייתי שנגזר דיני, אני עכשיו שיוצא, איך אני יוצא מהרוק הזה? הדרך היחידה שאני יוצא מהרוק הזה? אתה רוצה לצאת? אתה לא מבין. אתה רוצה לצאת? לא, אבל גם לישון לא ספור לנו משהו. אני גם רוצה לבחן. לא מבין, לא מבין, לא, בלילה אתה כבר עושה. בלילה אתה כבר עושה פעולות. במחשבה אתה כל הזמן חושב, גם כשאתה ישן אתה חושב. מה זה נתן לך שאתה כמה עובר? תקשיב, אני בסך הכל אומר, זה לגיטימי לאהוב את החיים, לגיטימי לשנוא את החיים, לגיטימי גם לאהוב וגם לשנוא, אבל לגיטימי גם להגיד, אני לא אוהב ולא שונא. גם זה לגיטימי. למה אני לא אוהב? עכשיו, אם אתה רוצה, אני אתן לך את הנוסחה לגלל כל מיני דבר. שזה כמו שאלה עכשיו. חם לי, אני שמה עכשיו כאירו. שנייה. אני אסביר לך תכף. מה רצה להגיד? קראתי עכשיו משהו. עכשיו תימש, שדיברתי לרפות על זה. איך אתם מוכנים בעצם את כל אחד, כלומר, אתה רוצה את כל אחד מאיתם? אתה אומר לעצמך, האם אתה מוכן לשים את המפתחות על השולחן, חייבך לוותר על הכל? זה מה שאני תיארתי קודם. רגע, שנייה. ב-100%, ואם אתה חווה איזה סוג של פחד, זה אומר שאתה יש לך אחרי זה, אתה יש לך איזה רצון. והבנתי שזה עצמו, זה הדבר. איזה דבר? שאם אתה שם את המפתחות בלב שלם, זה עצמו הדבר. נכון. אני לא אתכוון למשהו אחר. הוא התכוון להגיד שאתה אומר, מבחינתי אני מוכן לוותר על הכל, מה שקורה קורה. כאילו תעניין קורה. לא משנה, נכון, זה אותו דבר, נכון. נכון, לרצות להבין את האמת בשלמות, זה אומר שכבר הגעת אליי. מה רצית לתעניין? מה שאלת? בוא נגיד לשבתי פה בחדר, וחמדים. נכון. קר לי, אני סתם חימום. אתה שואל למה זה לא פשוט באותו מידה. אז למה אני לא יכול לשחק עם המשאבות, מנגנון, רגשות, לצאת, להיכנס, איך שתקרא לזה, עם שליטה. אז אני מרגיש כאילו, נכון שאני יכול כאילו לצאת ולהיכנס, אבל זה לפי החשב. אתה רוצה תשובה, אני מסביר לך תשובה. השלט שלך מקולקל. זאת התשובה. יש בתוכך שלט, מובנה, embedded default שלך, איך שבנו את המנגנון, שיש לו רצונות, יש לו כבר בתוכות השלט. שאם אתה רוצה, אתה לוחץ, נהיה קר, אם אתה רוצה, אתה מעלה את הטמפרטורה, אבל השלט הזה התקלקל. מה קרה לו? המגעים התרופפו, הבטריות, זה משהו להשתמש בשלט. מה אנחנו עושים פה? פה זה כמו סוג של חידוש שלטים. אתה מבין? אתה מביאים את השלט. מה זה השלט? השלט זה בעצם המנגנון הזה. פה אתה מרענן את השלט. רגע, למה אני חושב ככה? איך אני חושב ככה? מה גורם לי לחשוב ככה? מה גורם לי לחשוב? אתה מבין? ההבנה של התהליכים תאפשר לך להגיע למצב שאתה כמו שלט. שאתה יכול לחבות, להדליק, ואתה אפילו יכול לחבות את השלט של עצמך. כי לפעמים אתה רוצה ליהנות, המשחק הזה, צריך לכבוד את השלט. אתה אומר, אני לא רוצה להיות בעמדת הפיקוד, אני רוצה להיות בעמדת המשחק. אז אתה מכבד את השלט ועושה את האסטומטים ואומר לו, תיסע עכשיו לבד. תבין? יש בתוכך שלט שאתה יכול להגיד, עכשיו אני רוצה לכעוס, עכשיו אני רוצה לא לכעוס. יש לך שלט עובד, יש כבר בתוכך, אבל הוא התקלקל. עכשיו, מה מביא לך את השליטה? הבנת המנגנון. אם כשאתה תבוא לאכול משהו, אתה תבין מה המשמעות של הרצון שלי, מה המשמעות של ההזדהות שלי, איך זה משפיע על מה שיקרה, למה זה קורה מהעבר, איך זה משפיע על תהליכים אחרים. אם אתה תבין את זה, אז אתה ממש תרגיש שאתה בוחר את זה. אני אתן לך דוגמה. אתה קם בבוקר ואתה אומר, אני עכשיו רוצה, מה אתה רוצה נגיד? להרוויח כפול, בסדר? נגיד. עכשיו, אם אתה תבין, עכשיו, כשאתה אומר שהמחשבה באה לך, טוק טוק, בוא תרוויח כפול. עכשיו, כשהיא באה בשנייה הראשונה, היא עוד לא מחוברת איתך.
כאילו בחור, עוברת לך מחשבות, מחשבות עוברות באוטוסטרדה, עכשיו אתה יכול לתפוס את המחשבה, אתה יכול לתת לה להמשיך הלאה, אתה יכול גם לבעוד אותה, בסדר? אבל כשהמחשבה באה אליך, היא קורצת לך, אומרת לך, אתה יודע, בוא תרוויח כפול, תראה, ואז אתה אומר, רגע, ומה יקרה אם אני ארוויח כפול? אז אומרת לך, ואם תרוויח כפול, לך את זה ואת זה וזה, כאילו פתה אותך, אז אומר, וואלה, את מחשבה טובה, בואי, בואי נהיה חברים. ואז אתה אומר למחשבה, אוקיי, וואלה, את מוצאת חן בעיניי, את בעדי, בוא נתעדד איתך. ואז אתה מתאהב במחשבה הזאת שאומרת שאם תרוויח כפול לך יותר טוב, אז אתה מתאהב במחשבה הזאת, ואז אתה עובד בשבילה, וחושב עליה, ומוכן לסבול בשבילה למה, כי אתה עכשיו בדייט, בזוגיות, מתאהבת במחשבה שאומרת שאם תרוויח כפול לך יותר טוב. עכשיו, אבל אם היית מבין יותר טוב את המנגנון, אז כשאתה בא פונה אליך, היית יודע רגע. אני יודע בדיוק, שהיא עכשיו אומרת שיהיה לי טוב, אני כבר יודע מראש מה החיסרון, אני יודע מראש מה היתרון, אני יודע הכל, אז אף אחד לא עובד עליך, עכשיו אתה יכול להגיד לה, בוא נהיה חברים, אבל אתה כבר מראש יודע מה העלויות, מה היתרונות, מה החסרונות, איזה משפיע, ואז אתה יכול להחליט מחשבה הזאת ללא רוצה את המחשבה. זה ככה אני אפוך ככה. בילי, מה אתה רוצה? אז תהיה טכנוקרט. לפני כמה דקות מה אמרת, אני רוצה שלט, נכון? מה זה שלט? טכנוקרט. עכשיו אני מסביר איך להשתמש בשלט, מה זה, אני טכנוקרט. זה עבודה קשה, אתה מנפח כל דבר? זה לא עבודה קשה, לא, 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 שכח, לא משנה העבודה, מה אמרת? אז אני אהיה טכנוקרט. זה טכנוקרט. זה לא כל כך קשה, תקשיב, ונניח שזה קשה, אז מה אתה רוצה? תגיד לי, להבין את כל מה שאתה יודע היום, שיהיה למישהו את כל ההישגים שלך היום, זה קל? זה גם קשה, הכל קשה, מה אתה רוצה? אני בניתי את זה. מה אתה רוצה ממני? אני אחראי לזה שזה קשה. זה המצב. אני אלוהים, אבל גם אתה כמוני. זה, אתה מציב מטרות גדולות. זאת אומרת, אני רוצה לשנות את המציאות. תראה, יש פה בית. מה יותר קל? להרוס את הבית או לבנות, או להרוס אותו ולבנות כזה במקום אחר? יותר קשה. אתה לוקח אתגרים מאוד קשים. אתה מקשה על עצמך. אבל תראה, מאוד קשה לי. החיים קשים על חיים קשים. קח צעד אחד אחורה. תגיד, וואלה, אין לי ציפיות. לא קרה שום דבר. אבל אתה... מה שאני בא להגיד, אני אסביר עוד פעם. עכשיו המחשבה אומרת לך, בוקר טוב, שלום, מה שלומך? שזה טוב מאוד. אומרת לך, אתה יודע, יש לי טיפ בשבילך. אתה אומר, טיפ בשבילי? כן, איזה טיפ? מחשבה אומרת לך, יש לי טיפ. אם אתה תעבוד יותר קשה, לא, מחשבה לא אומרת לך כבר, אתה תעבוד. היא אומרת לך, אתה יודע, יש לי טיפ בשבילך. אתה יכול ליהנות יותר בחיים. מה, באמת? כן, איך תהיה יותר בחיים? אם אתה תרוויח עוד איזה סכום מסוים, לא גדול, יהיה לך הרבה יותר טוב. זאת אומרת, באמת, כן. הוא אומר לך שהוא לא נהנה. כן, לא, זה כבר עשו לו בפסיכולוגיה הפוכה. כאילו, כי כשאמרו לך יהיה לך יותר טוב, כבר בעצם אמרו לך שלא מספיק טובה. אז אתה מתעדד עם המחשבה. עכשיו, את זה אמרתי כבר קודם. אבל, אם אתה מבין איך זה עובד, אז כשאתה אומר למחשבה הזאת, בואי נהיה חברים, אתה בעצם בוחר את זה. כי אתה מבין מה זה אומר, כי זה לא מפתיע אותך, זה לא פתאום, רגע, אבל פתאום נהייתי אומלל. לא, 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 אני מראש כבר ידעתי את הסיפור, זה מראש נכנסתי לאש. זה לא כאילו, רגע, איך זה הפתיע אותי? אני בסך הכל רציתי להיות יותר מאושר, תראה איזה דיכאון אני נמצא. כי אתה כאילו מתפלא, אתה אומר, מה זאת אומרת, מה פתאום אני נמצא באמצע עבודה ויש לי מחשבות אורדניות, מה פתאום? איך זה מפה, מה הם עושות פה? מה יש בהם? אבל אתה לא חווה שאתה בוחר. אתה אומר, לא אני בחרתי את זה, אני לא שולט בזה בכלל, זה בא, ככה, אז אני מסביר. אם מראש, כשהמחשבה הייתה באה, כבר היית מבין את המשמעות שלה, ומבין מה יקרה אם אני אהיה חבר של המחשבה הזאת, מה יקרה אם אני אתאהב במחשבה הזאת, מה יקרה אם אני אזרוק אותה, היית מבין את זה, אז לא משנה מה היית בוחר לעשות איתה, היית חווה את זה, אני בוחר את זה. כי אני מבין מה זה אומר, ומתוך כל האופציות, אני רואה את האופציות, ואני רואה לאיפה אני הולך. כי אף אחד לא יכול להפתיע אותך, אתה מבין? אתה כאילו מראש, שהמחשבה אומרת לך, אם יהיה לך יותר כסף, יהיה לך יותר טוב, מראש, כשאתה מזדהה עם המחשבה הזאת, אתה במו עיניך רואה את הסבל שאתה הולך לסבול בסוף, ואתה בוחר את זה. למה אתה בוחר את זה? כי ככה בא לך. אז זה לא משנה למה אתה בוחר את זה. אבל אתה בוחר את זה. זה לא שפתאום נכפה עליך או משהו. מה אתה מבין? אני הבנתי שאני בוחר את הכל, בסופו של דבר. איך הבנת את זה? מה זה אומר? שכל המחשבות האלה שמורות עליי, זה דברים שאני בחרתי שהם יבואו אליי. אתה בוחר אם להזדהות עם זה או לא.
שיש לך מחשבה, שיש לך מחשבה שאומרת לך, אם יהיה לי עוד זה וזה וזה יהיה לי יותר טוב, בפעם הראשונה שהמחשבה באה לך לראש, זה בדיוק כמו שדיברו איתך סינית. עכשיו אתה יכול להתיידד עם המחשבה הזאת, ואז יש לזה עלויות. פיתחתי את המרומן כל המחשבות האלה, פיתחתי את המרומן טוב, כמו שאומרים. נכון, ויש לך גם את הרומן, יש לך גם רומן, כי זה מרגש אותך, כי וואלה, עכשיו זה, והמחשבה משלמת לך את זה, אבל יש לזה גם עלויות. אבל ככה חונכת. אני לא מסכים איתך, למה לא מסכים איתך? למה לא מסכים איתך? מה את אומרת? אתה תומר ותראה, כי הטלוויזיה שטפה לך את המוח, זה בדיוק מה שאומר לפני שתי שניות. לא נכון. מתעדו שלך מאוד טוב, עכשיו לא תשנה את זה. תצליח, תעשה כסף. זה לא נכון אבל. זה לא טוב. אני אסביר לך למה זה לא נכון. אתה נותן לו מחשבה להיכנס. אבל אני רוצה להסביר למה. היא אומרת, אבל כשאתה רואה טלוויזיה, זה שוטף לך את המוח. זה ברור. זה לא ברור, נגיד שעכשיו לדוגמה, את עכשיו לוקחים אותך לביקור בבית כלא. אבל לא בבית כלא כמו שלנו, בבית כלא שמתעללים בך. עוז כזה. לא, שמתעללים בך ממש, אבל עוד פעם, וזה האם יכול להיות שאחרי שעה צפייה במה שקורה שם, תגידי וואלה, בא לי גם להיות פה? או שזה יגרום לך להגיד וואלה, אני בשום פנים אופן לא רוצה להיות פה? אני אגיד בשום פנים אופן. יפה, זו, רגע, עכשיו תתפק את זה את זה. כשאת רואה בטלוויזיה פרסומות, מה את אומרת? את אומרת, אני רואה את הפרסומות, והן אומרות לי, אם תהיה לך טוב, אם זה יהיה לך טוב, אם זה יהיה לך טוב. אבל בעיקרון, את בוחרת להזדהות עם זה, כי יכולת להגיד, אחרי שעה צפייה בטלוויזיה, וואלה, אני לא רואה שום דבר. כי יכולת לפרש, תראה איזה מלאים הם. הוא אומר שרע לו, הוא אומר שרע לו, הוא אומר... שם הבאת להגיד, אתה רוצה, תאכל. לא יודע, תאכל. כל יתרים מעשים פה. טוב. כל ישם. כן, הנה, מישהו, מצב מלדן לך. תקשיבי. תראי, את עכשיו מדליקה טלוויזיה. את אומרת, אבל הוא חייך אליי. או הייתי בטוחה שהוא מאושר. אם הוא מחייך אליי, הוא אומר לי תקנה, אז כנראה שהוא מאושר, אני צריכה לקנות. אבל זה תירוץ של ילדים. כאילו מה? לא יכול להגיד... אם היית מפעילה את השכל, הייתי יכולה להגיד כשהוא מחייך אליי, זה סימן שהוא עצוב. למה? כי למה הוא צריך לחייך אליי? אם הכל טוב, ולמה הוא פתאום מחייך? אם הוא היה מאושר מבפנים, למה הוא מחייך כשהוא קנה את זה? כנראה שהוא אומלל, והוא מחייך רק בגלל שיש לו. כנראה שהוא שחקן, שממש צריך את הכסף של הפרסומות. אז אם את מבינה איך זה, יש לו שכל. אבל את בוחרת, מה שאני בא להגיד, יש עולם, מגרש משחקים. עכשיו, אתה יכול להגיד, אבל שכנעו אותי. אף אחד לא שכנע אותך. יכולת את אותו דבר לפרש הפוך. בן אדם אחרי שעה של צפייה בטלוויזיה, יכול להגיד, וואלה, הדבר הזה משגע אותי. אני לא רוצה לראות אותו יותר בכלל. הוא יכול להגיד, וואלה, זה כל כך טוב, בוא נראה יותר. רגע, יש לי שאלה בקשר לזה. מישהו בפייס שלח איזושהי תמונה, שאם אתה מסתכל בשלוש נקודות במשך כמה שניות, אתה מרים את הראש, אתה רואה. המוח כאילו רואה. משהו מדהים, כל מיני תמונות. כן, מדהים אותך. לא, זה כאילו ידהים אותי כי... כי לא חושב שזה... אז בוא, אז אתה קשר לי את זה. מה זה אומר? זה בדיוק זה. זאת אומרת, זה... השלוש נקודות זה כמו אנשים אלה מחייכים. ובעצם המוח מושפע מזה באופן... אני לא מסכים, אני לא מסכים. יש הרבה טכניקות להשפיע עליך. אני לא מסכים. למה לא? אין טכניקות להשפיע עליך. כלומר, יש... הם לא משפיעות עליך בכוח. הם יזורת... יש שם היה קלאסית מה את אומרת שיש? לא אכפת לי מה, מה אמרת שיש? אני אומר שאין. מרגיש מעובד. אין, אני אומרת שיש. הוכיחו שיש. הוכיחו שיש. הוכיחו עלייך, לא עלייך. רגע, שרואים את החלקים החושבים של המוח. את החלקים החושבים. אין חלקים חושבים במוח. אין דבר כזה חלקים.